ערב טוב. אני נרגשת לעמוד מולכם היום גם כמנכ"לית תנועת דרכנו, גם כאזרחית ישראלית וגם כאישה. לקראת העצרת ישבנו עם שורה של נשים אמיצות מכל גווני הקשת הפוליטית, כלדבר על מי הוא יצחק רבין עבורן, מה למדנו מהרצח ואיך מביטים ביחד בתקווה למרות הכל. לא עם כולן אני מסכימה, עם חלקן יש לי חילוקי דעות קשים, אבל עם כולן אני יכולה לקיים את הדיון הכל כך חשוב הזה, על מי אנחנו כעם ואיפה אנחנו רוצים לראות את המדינה שלנו בעתיד. וואו. נכון שזו שאלה שבסוף כולם מחייכים? אני שואבת את האופטימיות. א', כי אין ברירה אלא להיות אופטימי. חייבים להיות אופטימי. אפשר להתווכח וצריך להתווכח, אבל צריך לזכור את המטרה הסופית. המטרה הסופית זה לייצר מקום טוב יותר עבורנו ועבור הילדים שלנו. גם אם זה לא העולם האוטופי שככה הייתי רוצה לראות את האחדות ואת העצרת, זה התחלה. אני מגיעה בשביל לשכנע אנשים שלא לאבד את התקווה. וכשאתה אשכרה יוצא לשטח ומדבר עם הישראלים, אתה לא יכול לא להיות אופטימי, כי אתה מגלה שהישראלים הם עם חם, אכפתי, מעורב. מההיסטוריה. גם מההיסטוריה שלנו כעם, שעבר כל כך הרבה והצליח לשוב לארצו. יש אמרה חסידית שאומרת, ניסיתי לתקן את העולם ולא הצלחתי. החלטתי לתקן את עצמי ותיקנתי את העולם. בגלל שרבין יצא לדרך של שלום, ובעצם בגלל הבחירה שלו ללכת בדרך הזו, הוא קיפח את חייו, הוא נרצח. העובדה הזו היא זו שהופכת אותו לסמל השלום. עד אז לא ידעתי שיש שמאל. לא ידעתי שדרך השלום אפשרית או עדיפה, הוא בכלל בא בחשבון. ופתאום התחלתי לחשוב אחרת. אותו לילה, זה היה בדיוק חודש ארגון בתנועת נוער בבני עקיבא שהייתי. נכנסתי הביתה וההורים שלי היו דבוקים לטלוויזיה. זוכרת שזה היה שוק. לא האמנתי שיהודי יכול לרצוח את ראש הממשלה שלו. אני הפגנתי נגד הסכמי אוסלו. אפילו עצרו אותי פעם אחת, כי ירדתי לכביש. אני מאוד מאמינה בחופש ביטוי. שמעתי את איתן הבר אומר ככה, הקול שלו, של בצער רב וביגון, אנחנו... אני התחלתי לבכות. אני זוכרת שקפאתי. השנה אני במכינה קדם צבאית, על שם יצחק רבין. לדעתי היום יותר מדברים על הכיתוב שהבא, מאשר על הדרך שהוא נקט בה. זה לא רק הקונפליקט בינינו לבין האויבים שלנו. זה קונפליקט שאת רואה אותו כל זמן, בכל מקום. הפכנו לחברה שבה הכל פוליטי. זה מה שלא למדנו מהרצח. אני כל כך עצובה היום, שאת כמעט לא רואה פוליטיקה של תקווה. את רואה המון תקווה, פוליטיקה של פחד. בכל החזונות של הגאולה של עם ישראל, השלב האולטימטיבי, הציפייה, נקודת הסיום של התהליך הזה, הגאולי, הוא שביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. שהמקום הזה יהיה אור לגויים, שאנחנו נחיה בשלום עם כולם.